טובים. פה כולם מחכים לשעת השין, וגם רצים. פה אנחנו כולם בריצה. זה, אבל רצים כמו וירוץ אברהם, מהרי לושי יפי עוגות. אז אנחנו באווירה החיובית הזאת, ברוך השם, באמת זכות גדולה תמיד, כן, לפסטיבל התנ"ך הזה להשתתף בו. אז טוב, הנושא שלנו, ותיפול מעל הגמל, יחסי רבקה ויצחק, או יצחק ורבקה, ותיפול מעל הגמל. בואו נקרא את הפסוקים, את ההקשר הקצר שבו מופיע הפסוק, ותיפול מעל הגמל. הפרשה היא פרשת חיי שרה, סוף פרק כ"ד. סוף פרק כ"ד, למניינם. אז אנחנו בכ"ד, זה פרק ארוך מבחינת כמות הפסוקים. אולי אפילו נתחיל מפסוק סמך, ויברכו את רבקה ויאמרו לה, אחותינו את, היי לאלפי רבבה, וירש זרח את שאר שונאיו, כן יהי רצון. טוב. ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, ותלכנה אחרי האיש. ויקח העבד את רבקה וילך. מי זה היה? מי זה היה? העבד, האיש, מי הוא היה? איזה יופי, כולם אומרים אליעזר, וכך רש"י. וכך באמת רש"י על פי חז"ל, אליעזר היה. וזה גם ברור, גם כשהגננת מספרת בגן, הסיפור כאן מחייכות הבנות שקרובות לגן, יש לנו גם כאלה, מורידים את הממוצע, אז כן, אליעזר, ברור זה אליעזר. אז עכשיו זה נכון, ההערות שנאמרות פה לידי, בפשט לא כתוב אליעזר. אין, השם שלו לא מופיע, זה כשלעצמו מעניין, אולי ניגע בזה בסוף. השם שלו לא מופיע, והפסוק שבו אנחנו פותחים הוא מאוד מיוחד, משום שהוא מחבר את שני הכינויים שלו בכתוב בפרק כ"ד. עוד פעם אני מקריאה את הפסוק הזה, אחרי הברכה היפה, ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים ותלכנה אחרי האיש, מול בית חרן, מול בתואל, לבן, הוא נקרא האיש, ובאותו פסוק הכינוי חוזר, כנראה מול מי הוא נקרא העבד? מול אברהם. בתחילת הפרק, כשאברהם משביע אותו, אז אנחנו, ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל, ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירכי והשביעך בהשם אלוקי השמיים וכולי. אז הנה לנו פסוק מאוד מיוחד שמחבר לנו את שני הכינויים שלו. מצד אחד האיש מול בית בתואל, בית לבן, בית רבקה, ובסוף הפסוק, מיד אחרי האתנח, ויקח העבד את רבקה וילך. הנה היא כבר אוטוטו עומדת לעבור לבית יצחק, בית אברהם, ומול הבית הזה הוא העבד. וילך. ומה עם יצחק? ויצחק בא מבו באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בזדה לפנות ערב, וישא עיניו היער, והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק. זה מעניין, לא? הוא נושא את עיניו, מה הוא רואה? גמלים באים. היא נושאת את עיניה, מה היא רואה? את יצחק, אותו. טוב, זה לא תחום של עירייה גברית, עירייה נשית, לא, כנראה שפה בקהל אנשים שמתאים לזה יותר. וגם תגידו שזאת הייתה המציאות. היא באה עם אורחת גמלים ועם שערה ועם העבד, האיש, עם הנערות שלה, והוא באמת היה לבד, אז מה את רוצה? הנה, כאן מסמנים לי נכון, אל תעשי יותר ממה שכתוב. זה מה שכתוב, אבל זה מעניין, נכון? שהוא נושא את עיניו, היא נושאת את עיניה, הוא רואה גמלים והיא רואה אותו. זה יפה, זה יפה. ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל. מה קרה לה כשהיא ראתה את יצחק? ממתי? אני מאוד מאחלת לה, מאוד מאחלת לה מכל הלב לרבקה, שכשהיא הלכה מחרן עד לבאר לחי רועי בארץ הנגב שם, דרומית לבאר שבע, תכף נזכיר לעצמנו מאיפה אנחנו מכירים את באר לחי רועי, אבל דרומית לבאר שבע הלכה איזה מאות קילומטרים, אני מאוד מאחלת לה שהיא לא נפלה עם כל בחור שהיא ראתה. כי תחשבו, אפילו שחקנית כדורעף עם ברכיות או משהו, בכל זאת לא להגזים. מה קרה? מה היה שם? אז הוא נשא את עיניו, ראה את הגמלים, היא נשאה את עיניה, רואה אותו, ותיפול מעל הגמל. ותאמר אל העבד,
הוא כבר נקרא רק עבד. מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ואני שואלת אתכם, כן, נגיד אם היינו צריכים עכשיו לצלם את זה או לצייר את זה, איך זה מתנהל? כשהיא כבר נופלת, תראו לצלם, היא הייתה על הגמל, ותיפול מעל הגמל, אז האם זה רגע לפני שהיא נפלה, רגע אחרי שהיא נפלה, האם זה בו זמנית, אז אי אפשר לצייר את זה ביחד, אבל האם כשהיא כבר נפלה והיא ככה תוך כדי נפילה, תכף אנחנו נראה קצת דעות, אז האם אז היא שואלת, מי האיש על הזה ההולך בשדה לקראתנו? זאת אומרת, מתי היא שואלת את זה? ויומר העבד, אותו עבד, שאת הסיפור הזה שאברהם השביע אותו נגלה ראשונה, אחר כך מה הוא מתפלל על הבאר? נגלה שנייה. מה קורה עם רבקה? נגלה שלישית. ונגלה רביעית זה כשהוא מספר לבטואל, ללבן ובטואל ולאימא, בשינויים קלים את מה שהיה ארבע פעמים, בעל עקדת יצחק, מדגיש, לא יחיד, אבל ארבעה סיפורים, ארבע פעמים, אותו סיפור על העבד האיש. באמת, איך נחמה לייבוביץ' קוראת בפרשת חיי שרה לקטע הזה? היא בחרה דרשה שהבאתי אותה גם בדף. יפה שיחתם של עבדי אבות, הנה. יפה שיחתם של עבדי אבות. הסיפור שלך, מה שאנחנו מכירים במדרש של עזר ורשי, לא רק מיתוס, מסופר ארבע פעמים. מה השביעו אותך, מה קרה על המעיין, מה התפללת, מה קרה בפועל, ומה אתה מספר להורים בבית. ארבע פעמים. אבל הנה לנו בפעם החמישית, מה כתוב? ויומר העבד, קודם כל לה, מה הוא אומר? הוא, אדוני. איזה יופי. הוא אדוני, רק אצלו נפלת ככה, רק זה, הוא אדוני. תראו, תמיד השאלה מי מקריא את הפסוקים, כי גם מישהו אחר יכול היה להגיד, הוא אדוני. לא, אני רוצה לקרוא את זה בכל זאת בהתלהבות. ותיקח הצעיף ותתכס, והנה לנו דווקא רגע הגילוי, הוא רגע הכיסוי, והיא מתכסה, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. כך זה בדרך כלל כתוב. לא שכתוב חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, אבל כנראה לשינויים הקטנים בכל מקום יש משמעות, אלא כאן יש לנו, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. פה כבר אין לנו פעם חמישית של הפירוט של הדברים, אלא בתקציר את כל הדברים אשר עשה. והנה הפסוק הנפלא, שווה בשבילו רק להיפגש עליו. ויביאה יצחק האוהל השרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. איזה ייתור יש בפסוק? ייתור, מלשון מיותר. אמו. מה זה? אנחנו יודעים שהיא אמא שלו, אנחנו מכירים את הסיפורים, ומלא פעם אחת להגיד, והביא יצחק האוהל השרה אמו, אבל ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. ובאמת על הייתור הזה יש לנו שוב דרשה מאוד מפורסמת ויפה, ואנחנו מברכים בה, שבאמת הדגש הזה של האימא שכבר איננה, בכלל פרשת חיי שרה אפשר לקרוא לה, צדיקים במותם קרויים חיים. כי אמנם היא נפטרה בתחילת הפרשה, אבל הנוכחות שלה, ודווקא כשהיא נפטרה, חזקה בצורה בלתי רגילה. כי על מי עוד אנחנו מכירים בתורה שכתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. כמה גברים זכו להספד? והפסוק אומר, ויבוא אברהם, מאיפה הוא בא? טוב, לא מדברים. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ובאמת, מה הוא ספד לה? שוב, מה המדרש ישלים פה? אחד מהמדרשים? אשת חיל מי ימצא ורוג מי מכרע, בטח בלב בעליו, שלמה במשלי, כנראה לוקח את זה מסורת מאברהם אבינו, לפחות לפי השוחר טוב. כך או כך, זממה שדה ותיקחה, ובאותה דרשה, מה זה זממה שדה? היא אהבה את שדה מערת המכפלה, היא אהבה, זה כל כך יפה שפרשת חיי שרה בחברון תמיד חוגגים את העניין של המערה ושרה אימנו, זה כל כך מתאים, זה בדיוק הדרשה, זה ממה שדה ותיקחהו, היא זאת שרצדה את שדה מערת המכפלה, ואיך ותיקחהו? על ידי ההשתדלות של אברהם עם עפרון החיתי, כשהוא בעצם אבל ומצטער וסופד ובוכה ומנהל את המסע ומתן, והעיקר לקיים את רצונה של שרה. זה עוד הסבר למה הוא כך מתעקש על שדה מערת המכפלה. וגם בסוף חיי שרה, שם קובר אברהם ושרה, הם ביחד. כך שהכל זה הרצון שלה. אז הנה, אפילו בקבורתה, וגם ההתאמצות על קבורתה, היא נוכחת.
איזו אישה תימצא ליצחק? מי בעצם תנחם אותו? מי תרגיע אותו? מי? קראנו את הפסוק עכשיו, אני קוראת אותו שוב, אני אוהבת אותו מאוד. והביאה יצחק האוהל לעשרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה. אתם רואים שאני מדגישה כבר פעם שנייה או שלישית את ויאהביה, למה? זה פעם היחידה שכתוב שאיש אוהב את אשתו? אחרי הנישואים, אולי בדרך לנישואים. דווקא הרב הדרי, זיכרונו לברכה, שזכיתי להיות תלמידה שלו במכללה, עוד מעט יש מושב לכבודו, ושוב צדיקים הם אותם קוראים חיים, אז הרב הדרי תמיד היה אומר לנו פה כמה דברים, אבל אחד מהם אין מה לעשות. לה, היא מגיעה לאברהם, היא מגיעה ליצחק בשידוך. בשידוך זה צריך להיות בשלבים, כי הוא מביא אותה לאוהל, הוא לוקח אותה, הוא אוהב אותה, והוא מתנחם, ככה זה בשידוך. היא בכל זאת כבר בחרה ובחרה שם. אצלה זה אהבה ממבט ראשון. אני אוהבת את הכיוון הזה של הרב הדרי, אנחנו נראה שיש גם כיוונים אחרים, אבל האם זה הבדל בין שידוך לבין בחירה? בכל מקרה, ויינחם יצחק אחרי אמו, ושוב הדרשה כל כך יפה כאן על האיתור והנוכחות של שרה, למרות שהיא איננה, שלושה דברים נסתלקו משמתה שרה, הברכה בעיסה, הענן ונר דולק מערב שבת לערב שבת, ומשבת רבקה חזרו. וזה בנוי על הפסוק הזה, ויינחם יצחק אחרי אמו. אז בסדר גמור, וכאן כאילו נסגרת היחידה הזאת, ומיד סוף פרשת חיי שרה, ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה, ותלת לו את זמרן וירשן מדיין, ושישה ילדים נוספים, ויש כאן לבני הפילגשים, אבל בכל מקרה, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם, והוא נקבר באותו מקום, אפילו אולי אני אקריא פה עוד פסוק, וימות ויגבה אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, פסוק קודם בגיל 175, ויאסף אל עמה ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה. אז חשוב, יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, השדה אשר קנה אברהם עד נחת, שם קובר אברהם ושרה אשתו. ויהיה חמות אברהם ויברך אלוהים את יצחק, בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. טוב, אז מה אנחנו אומרים על באר לחי רועי? יפה. יכול להיות שגם שם אמרתם את זה. מיד קופצת כאן התשובה שהבאר לחי רועי זה המקום של הגר. זה לא פעם ראשונה שאנחנו מוצאים את באר לחי רועי. באר לחי רועי זה שם בפרק ט' זין, באמצע פרשת לך לך, כשאנחנו חוזרים, ארבע פעמים זוכה הגר להתגלות מלאך, שמשכנע אותה לחזור והתענית תחת גבירתך, כנראה זה יותר שווה מאשר לברוח. כל העינוי הזה עדיין שווה לך, ותחזרי, כן, שוב בפרק ט' זין, והנה אחריו יולדת בן וקראת שמו ישמעאל כי שמע השם אל אונייך וכו'. ותקרא שם השם הדובר אליה אתה אל רועי, כי אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רועי. על כן קרא, קרא, מי קרא? על כן קרא לבאר באר לחי רועי, הנה בן קדש ובן בארד. איפשהו, בנגב, דרומית לבאר שבע, בן קדש ובן בארד נמצאת לנו באר לחי רועי. ומי קרא לבאר? רוב הסיכויים. אברהם, היא סיפרה לו את הגילוי של המלאך, וארבע פעמים, ומה שהוא אמר, לפחות הרד"ק גם מנסה להציע את העניין הזה שהוא יקרא, ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל, רש"י ינסה להרחיק מהגר, ויגיד שברוח הקודש קרא לו ישמעאל. אבל הרד"ק, בזוגיות הטובה של אברהם ושרה, לא, היא סיפרה לו את הסיפור, והמלאך אמר, ישמעאל, אז הוא קורא ישמעאל, ואולי גם הוא קורא לבאר, באר לחי רועי, יכול להיות. ומעניין שיצחק, בקבורה של שרה לא כתוב שהוא היה. איפה הוא נשאר לנו? אולי? כן, בדיוק, בעקדה, בסוף פרשת וירא, יכול להיות שיצחק נשאר שם. בפרשת וירא, בעקדה, דמעות של מלאכים, יש איזה שיר כזה. כן, אז דמעות של מלאכים, יכול להיות שהוא נשאר בעקדה, אפשרות אחת, אפשרות שנייה שהוא כן היה בקבורתה של אמא שלו, פשוט זה לא כתוב. כי אברהם הוא הדמות המרכזית, והוא מנהל שם את כל המחירה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אז אם הוא היה, וחלוקים בכך הפרשנים, האם באמת הוא נשאר בארץ המוריה, בהר המוריה, ודמעות של מלאכים, והוא שם? בכל מקרה, הסיפור הראשון שאנחנו כן מוצאים אותו אחרי העקדה,
זה לא בקבורה של אמא, אלא זה דווקא פה. כאן, לקראת הנישואים של עצמו, בבאר לחי רועי. ואם זה המקום של הגר, אז מה הוא עשה פה? מה הוא עשה במקום של הגר? זו שאלה מעניינת, ובאמת כל מיני פרשנים של ימינו מדברים על המשבר אחרי העקדה. זה מתאים לדורות שלנו יותר לדבר על זה, על המשבר. למרות הפסוק הכל כך מפורסם, והלכו שניהם יחדיו, והלכו שניהם יחדיו. אבל מה קרה אחרי, ואם הוא נשאר, והאם הוא יחזור לאבא, עובדה שהוא יישב עם באר לחי רועי, אז האם הוא רוצה להתנחם אצל הגר? פירושים שנאמרים היום. יש לנו פה תשובה אחרת, בני מציע אותה, לפחות חזל מה מנסים להגיד, עוד לפני שאנחנו נזכיר פה את מה שבני אומר, מה הוא עושה עם באר לחי רועי? לפי הפשט, אבא דואג להביא לו אישה, נכון? הרי הוא שלח את העבד, הוא שלח את אותו עבד שנקרא שם איש, שעושה השתדלות מאוד מאוד גדולה, ממש השתדלות כל כך גדולה להביא אישה ליצחק. למשל, בואו נדגים השתדלות אחת שהוא עושה. השתדלות אחת, שלא סתם הכתוב באמת חזר ארבע פעמים, אלא בכל שינוי יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. על יצחק אבינו יש פחות פירוט בכתוב, מאשר הסיפור הזה בהרחבה על ההשתדלות של העבד. אז בואו נדגים למשל השתדלות אחת שלו. עצם התפילה, אתה אומר? אולי. עצם התפילה, אותה הוכחת, והסימן הזה שהוא עושה עם הקדוש ברוך הוא, כן בסדר, לא בסדר, אבל הוא עשה פה איזשהו סימן, והספורנו מלמד אותנו שאיזה מבחן בעצם הוא עושה לנערה. התינה קדך, חסד בבירוש, מידת החסד, ואת זה באמת הוא בודק, ואת המידה הזאת, זה הסימן שהוא רוצה, והאיש משתעל על הדעת, הצליח השם דרכו, אם לא, נחמה לייבוביץ' עשתה חשבון כמה שעות היא משקעה 10 גמלים? 4 שעות, נכון מאוד. איזה 4 שעות אתה משתעל לדעת, הצליח השם דרכו, אם לא, זה לא דקה או שתיים, זה... ולמה אתה לא עוזר לה? למה אתה לא עוזר לה להשקות 10 גמלים? מה? כי היא במבחן, שאלה מעניינת, היא במבחן, נכון? לא עוזרים באמצע מבחן. לא עוזרים באמצע מבחן, תשובה של מורים, אין ספק. אפשרות א', אפשרות ב', כנראה ששם בחרן, איציק יכול לתקן אותי אולי יותר, אבל בחרן כנראה אסור לגעת במים, חלוקת המים של בעלי המים, זה פשוט בגלל שכל אחד עם המראה שלו, ויש מכסות מים ולא לוקחים מים מעבר למה, ואורח, תשקה אותו על חשבונך, אז האם רק היא יכולה להשתמש במים, ולכן הוא נותן לה לעלות את ה... את ה... ובכל אופן משתעל הדעת, הצליח השם דרכו אם לא, ואז מה יהיה כתוב? ואי כאשר כאילו הגמלים לשתות, ואי ככה אי שני זם זהב, בקע משקלו, שני צבידים על ידי 10 זהב משקלם. והוא נותן לה, זה לא כתוב שהוא נותן לה, אבל זה הפסוק. ויאמר בת מיעת, הגידין עליה, יש בתוויך מקום לנו ללין? ואת אומר לה, בת בתואל הנוחי, בן מלכה שילדה לנחור, גם תבן, גם מספו, ויקוד האיש וישתחו להשם. ויקוד האיש וישתחו להשם. עכשיו, בפשטות הוא כנראה נתן את הצמידים, לפני שהוא שאל אותה בת מיעת, ויכול להיות שהייתה ממזרת, או אולי לא, כי בכל זאת מי משתמש במים. אבל בכל אופן, היא ענתה לו את התשובה שהיא ענתה לו. כשהוא סיפר את הסיפור בבית של בתואל, מה הוא אמר? ספר את התפילה שלו, בדיוק, והוא הפך את הדברים. הנערה יוצאת לשאוב, ואמרתי, השקיני לה מעט מים יקדך, וכו'. ואני טרם אחלה לדבר, רבקה יוצאת, השקיני היא מהרה, ואשאל אותה, בת מי את? היא ענתה לי שהיא הבת שלכם, ואז מה עשיתי? ועשים הנזם על הפה והצמידים על ידיה. אם היה מספר להם מה שכנראה הוא כן עשה, מה הם יכלו להגיד לעצמם? קוקו, קוקו, לקוקו לא נותנים את הבת שלנו. לא נותנים, איזה דבר זה? מה, דבר ראשון נתת לה את הצמידים, בזבזת את כל הרכוש, ואם היא לא מיועדת? לא, הוא עורך את הדברים שלו. ואם אברהם לא אמר לו אל מולדתי, הוא גם הוסיף את זה כדי לתת להם הרגשה, נשלחתי למולדתי ולמשפחתי. כך השביע אותי אדוני, זה לא מדויק. אבל לתת להם הרגשה, כן, כן, נשלחתי אליכם ודווקא אליכם, הכי מדויק של שם. הוא עושה השתדלות מעל ומעבר. יכול להיות שאם הוא לא יעשה כזאת השתדלות, לא בטוח שאלה היו התוצאות. בכל מקרה, הוא השתדל בצורה בלתי רגילה.
העבד הזה יצא מדעתו, וזה שוב היפה שיחתיו של עבדי אבות, זה פרטים חשובים ביותר, אפילו הפירוט של הכתוב מתורתם של בנים. בסדר? ויצחק, שנמצא מבאר לחי, רואי רע, רק נשלים פה שנייה אחת מה חז"ל אמרו, לעניין מה הוא עשה בבאר לחי רואי, מה הוא עשה, האם הוא באמת התנחם אצל הגר, כי הוא מסוכסך עם אבא אחרי סיפור העקדה? כן, זה אולי שיעור שלם מפני עצמו, שצריכים לדון בדברים החשובים האלה. אבל לא כך חז"ל, הרבה הרבה שנים לפני הדעות החדשניות האלה שנאמרות בדורנו, אלא אבא דואג להביא לו אישה, על ידי העבד, על ידי האיש המיוחד הזה, שבאמת מתאמץ כל כך, מה עושה יצחק באותו זמן? נמצא אצל הגר, במקום של הגר וישמעאל, ודואג להחזיר את הגר לאבא. כי חז"ל דרשו, ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה. מי זאת הכתורה הזאת? יפה, אז אחת הדרשון תגיד, ושוב רש"י מאמץ את הדרשה הזאת, מי זאת כתורה? כתורה זו הגר. ולמה נקרא שמה כתורה? שכתורה זה לשון לסגור. שסגרה פיתחה ולא נזדווגה לאף אדם אחר. בפירוש כך, ושנעים מעשיה כקטורת. כקטורת. זאת אומרת, הגר, לפי שני הניסוחים האלה, חוזרת בתשובה. שזה כשלעצמו דבר מדהים, לא? אדם שגורש מהבית, גרש את האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בין האמה הזאת עם בני, עם יצחק. טוב, אולי לא ככה זה נאמר. גרש האמה הזאת. כי לא ירש בין האמה הזאת עם בני, עם יצחק. איך, כנראה זה נאמר קשה מאוד, כי איך הגיב על זה אברהם? בפרק א', פרשת וירא. וירא בני אברהם מאוד על אודות בנו. זה לא רק בן האמה, זה גם בנו. ממש שני בנים מוקד אברהם אבינו מבחינתו, זה מזעזע. והשם צריך להגיד לו, אל ירא בעיניך על הנער ועל אמתך. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. זה בפרק א'. אז זה מעניין, הכיוון הדרשני הזה שמשלים פה את הפער בכתוב, ומשלים לנו, מה עושה יצחק מבו באר לחי רואי? כמו שאבא בפשט דאג לו לאישה, אותו דבר במדרש, יצחק דואג לאבא להחזיר את גרושתו בעצם. פה כולכם רוצים לקפוץ ביחד ולשאול שאלה, פשוט מנומסים ויש כללים בגוש, אז אתם לא עושים את זה. אתם רוצים להגיד סליחה, וזה הרצון של אמא? זה נקרא לקיים את רצונה של אמא? אמא נפטרה, אמא אמרה גרש את האמה הזאת ואבנה, כי לא ירש בין האמה הזאת בני יצחק, ואתה לאחר מותי בעצם מחזיר את הגר הביתה? ואולי גם את ישמעאל באיזשהו מקום, הרי אני אמרתי אחרת, כי לא ירש. איזה מין דבר זה? זה צדיקים במותם קוראים חיים? זאת הנוכחות של שרה? ואני רוצה לומר, כן, בפירוש כן. כי מי בעצם יזם את הגר בבית הזה? שרה, שרה לגמרי. שם יש רמב"ן מדהים, אבל לא רק רמב"ן, כל הפשט. אני חוזרת לפרק ט"ז, יש לנו שם, הצרני השם מלדת, וישמע אברהם לכל שרי, שימו לב, הוא שומע גם בלי הנחיה אלוקית. אולי חבל שהוא שומע כל כך. חבל, קצת מיותר לנו. אבל בסדר, בואי שפחתי אולי בני ממנה, וישמע אברהם לכל שרי. זה בלי ציווי אלוקי. זה פרק ט"ז, זה לפני כף א'. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר. רגע, אז היה צריך לקחת. בוא נהל שפחתי אולי בני ממנה, וישמע אברהם לכל שרי. מה היה צריך להיות הפסוק הבא? ויבוא אל הגר, ותר, ותלד. אבל זה לא מה שכתוב. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר מצד שפחתה מקץ עשר שנים ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. זה ממש מרגישים, זה הסיפור היחיד בתנ״ך שהגבירה לוקחת את אותה אישה שבה דובר, זה היה מקובל בעולם הקדום, מכירים את זה מחוקי חמורבי, ונותנת אותה לאיש שלה, אבל הוא לא מיהר לקחת אותה. הוא בכלל לא מיהר לבוא אל הגר. הוא לא מעוניין בהגר, אלא היא צריכה לקחת את הגר מצרית שפחתה, לתת אותה לאברהם אישה, לא לאישה ולא לפילגש, לאישה שוות זכויות, ויבוא אל הגר ותר. אז רגע, ברגע הראשון אנחנו נגיד שהגישה הזאת של חז"ל, להגיד שיצחק נמצא בבאר לחי רואי, במקום של הגר, כדי להחזיר את הגר לאבא, והוא דואג לאבא, שכמה שנים הוא חי בלי שרה? עד שהוא נפטר בגיל 175?
עוד 38 שנים, זה לא קשה לחשב את זה, אבל לא נעשה את זה עכשיו. ממש זמן של אסתר, פנים במדבר, 38 שנה, בכל אופן כמעט 40 שנה, וכמו שאבא דואג לו, הוא דואג לאבא, דווקא לא מתוך משבר ביניהם, כמו גישות קיימות של היום, אלא דווקא מתוך, שוב אבל הלכו שניהם יחדיו, בפשט ובמדרש, שוב לזכרו של הרב הדרי, אני אגיד עוד דבר חמוד מאוד בשם הרב הדרי, שלדעתי הוא פן בלימוד תנ"ך, יסוד חשוב מאוד. היה אומר לנו הרב הדרי כך, הרי כתוב, השם ברך את אברהם בכל, בתחילת פרק כ"ד, והשם ברך את אברהם בכל. מה אפשר לברך אדם? מה היה עוד חסר לאברהם? בת הייתה לו, ודאי, זה שיא הברכה. בת הייתה לו ובכל שמה. איזה יופי. אז למה שלא תחתן את בכל עם יצחק? הרי אנחנו, אל תקמו ככה את הפרצוף. אל תקמו, אנחנו לפני מתן תורה, יש דרשה כזאת על האחים. תאומות נולדו איתם כדי למנוע את העובדה שהתחתנו עם כנעניות. לא ליפול מהכיסא. יש גם כיוונים כאלה. זה לפני מתן תורה, עולם חסד ייבנה. יש שלבים קודמים. אז באיזשהו מקום, רגע, בכל הייתה אולי ביתו של אברהם ויצחק, ואתה בדיוק מחפש אישה ושולח את העבד האיש, אז למה אתה לא מחתן אותם? אז היה אומר לנו הרב הדרי, כי אברהם ויצחק רצו אישה על דרך הפשט ולא על דרך הדרש. ואתם יודעים מה? אז גם כן צחקנו במכללה ואהבנו את זה מצד הבדיחותה. אני חושבת שהרב הדרי לימד יסוד מאוד מאוד חשוב. הדרשה באה להשלים משהו שחסר לנו בפשט, ולתת לנו כמובן איזושהי מסורת שלא כתובה, אבל צריך לזכור מה כתוב ומה לא כתוב. מה אנחנו משלימים מהכתוב. סגור סוגריים לזכרו של הרב הדרי. אז בכל מקרה, זה השלמה של חז"ל. מה עשה יצחק אבינו בבאר לחי רועי? ואותו איש האידאה ואיש החזון והאיש של העקדה של דמעות של מלאכים ושנמצא כל כך בשמיים, רוצה לדאוג לאבא. רוצה להביא ולהחזיר ולהגשים את הרצון של אמא. מה שלא הצליח בחייה של אמא. ותקל גבירתה בעיניה והגר באמת תהיה מגורשת. בכל זאת, לאחר מותה, עובדה שהיא נקראת כתורה. לא רק מאברהם לאברהם, משרי לשרה, אלא מהגר לכתורה, כמו יעקב ישראל. לא מתוך המהות שלה, אלא הדרשה הזאת אומרת, שאו שקשרה פיתחה, או שמנעים מעשיה כקטורת, אז זה באמת החזרה בתשובה שלה. והאם בזכות השמירת קשר של יצחק, שנמצא בבאר לחי רועי, ואולי אפילו הוא הקורא לבאר לחי רועי, מי יודע, האם הקשר הזה, למרות הגירוש והניתוק, האם זה מה שמאפשר להגר לשוב, ולשוב באותה קומה ששרה רצתה מלכתחילה, אבל זה לא הצליח בזמנו. אבל עכשיו, ויוסף רעם ויקח ישמע ושמע כתורה, שימו לב שהוא עדיין מדייק את רצונה של שרה, כי ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, כי לא יירש בן העמה הזאת עם בני עם יצחק, ומה הוא עשה עם בני הפילגשים וחזל דרשו אל הפילגש, שבכל זאת הגר היא לא, היא האישה, אבל היא בכל זאת בדרגה נמוכה יותר, נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם, מזרחה. זאת אומרת, את הרעיון הזה, כי לא יירש בין העמה הזאת, או לא משנה אילו בנים יוולדו לך, כי הרי אתה אב המון גויים, ואדם שממשיך לחיות עושה את משימות חייו, גם אם אהובתו נפטרה, עדיין לא יירש בין העמה הזאת עם בני עם יצחק, והוא משלחם ארצה בני קדם, עם המתנות. ואת כל אשר לו הוא נותן ליצחק, ותולדות ישמעאל זה לא פה. ואפילו נשלים את מה שבני אמר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. שוב, מה מלמד רבי יוחנן ורשי מביא? ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו? מלמד שישמעאל עשה תשובה, כי אחרת איך היה צריך להיות? איך כתוב אצל התאום עשיו? ויקברו אותו? בפרק למדהי, בקבורתו של יצחק, עם התאומים, מה יהיה כתוב? ויקברו אותו עשיו יעקב, וכאן יצחק וישמעאל, מלמד שעשה ישמעאל תשובה. איך בן שמגורש מהבית עושה תשובה? איך? האם כי בעצם האח שלו שומר על קשר? אם באר לחי רועי ממשיך להיות, לא, הוא לא בבאר לחי רועי, הוא לא הקים את הבית שם, אבל הוא שומר על הקשר, והוא שומר על היחס, בדיוק כמו שאברהם יצא להילחם למען לוט, שבחר לגור בסדום. היה איפר את נעמה עליי, כי אנשים אחים אנחנו, נכון? אבל הוא אכפת לו, והוא שומר על הקשר, ושמירת הקשר הזאת מאפשרת החזרה בתשובה.
אני עוצרת כאן, נראה אם נספיק לחזור לזה או לא, אבל אני עוצרת כאן, אני חוזרת לסיפור שאתם אומרים, רגע, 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 אבל תחזרי לבת טיפול מעל הגמל. זה הכותרת של השיעור. אז אנחנו צריכים לחזור לשם. אז הוא, מה הוא עושה מבוא בער לך אירועי, פסוק סמך ב', אנחנו טיפה אמרנו, והוא יושב בארץ הנגב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. ושוב, חכמים לעזרתנו, מה זה הדגש הזה לסוח בשדה לקראת ערב? תיקן את תפילת המנחה. ובכל אופן, אז אנחנו יכולים לצייר לעצמנו את ההילה של הקודש, הוא בבאר לחי רואי, מקום של התגלות המלאך, 4 פעמים להגר בזמנו, מקום של קדושה, אחרי ראיית אלוקים, והוא נמצא בשדה לפנות ערב, ומשום מה כתוב, מאוד חשוב להדגיש את זה, לא תמיד מדגישים איפה הוא נמצא, וישא עיניו ויער וראינו את זה. וכשהיא נושאת, היא נופלת. ואנחנו, בואו נבדוק למה היא נופלת, נשתמש בדף העזר שלנו, מה, ככה, לקט דעות שונות, מה זה ותיפול מעל הגמל, איזה מין דגש זה. אז אתם רואים, קודם כל, תמיד מתחילים ברשי. אולי אפילו, תראו את הדיוק של רשי, זה משהו, איכשהו... השמית עצמה לארץ, אבל מה הוא מדייק? שהיא לא על הרצפה. זאת אומרת, כשהיא תשאל מי זה האיש ההולך מולנו, היא לא על הרצפה, היא מקסימום בהטיית הגוף. זה הכל, היטטה עצמה לארץ ולא הגיעה עד הקרקע. חשוב לו להגיד שהיא לא, ותיפול מעל הגמל, שאנחנו בפשטות מים אומרים, נפלה על הרצפה, באמת, זה מה שאתה מבין. לא, רשי רוצה להגיד, זה איזושהי הטיה, איזושהי הנמחה, אבל... ואבן עזרא לא כך מתאר איך, אבל רוצה להגיד שזה פעולה רצונית, בדיוק ככה, רצונית, היא רצתה. משהו בו עורר בה איזשהו רצון, להטות את עצמה. עכשיו הספורנו הולך צעד דומה ואומר, הכניע ראשה בירותה על הגמל, בירותה על הגמל לכבוד יצחק. רגע, חברים, היא עוד לא יודעת מי זה. אבל לדעת הספורנו, היא רואה איזושהי דמות, שזה מתאים מאוד התיאור של חז"ל, תיקן את תפילת המנחה, הילה של קדושה. מישהו שהוא לא איזה אדם שמסתובב סתם, אלא... מישהו שמעורר בה איזשהו רושם שאף אדם אחר עוד לא עורר בה, זה כנראה מה שקורה שם, אז היא תושה לכבוד יצחק, איש שמעורר בה כבוד בלתי רגיל. והרשב"ם, נכדו של רש"י, מוסיף על סבא לצניעות. למה היא הייתה צריכה להטות עד שלא תגיע? לצניעות לפי שהייתה רוכבת עד עכשיו כמו איש, בגלל הביעותים של הגמל, אז עכשיו היא... מקופפת את עצמה לעניין של הצניעות שוב, כי האיש הזה מעורר במשהו שלא התעורר בה עד עכשיו. ממש כך. והרמב"ן, כמה שורות, אבל מעט מאוד, בראות רבקה איש הולך לקראתה בשדה, שיראה את הדרך, כאילו, סטה מהדרך, כמו וית אוהלו, אז יש כאן הולך לקראתה שיראה את הדרך והלך בשדה לאומתם, היא ידעה שהוא בא לראותם ולקרוא לשלום או להכניסם אל ביתו ללון. זה מה שמקודם אתם אמרתם פה בפשטות, ככה עם המבטים שלכם. טוב, אל תתרגשי מזה שהוא ראה גמלים והיא רואה אותו. כי ברגע שהוא ראה גמלים, הוא הולך לקראת הגמלים כדי להזמין אורחים. אם כי בבאר לחי רואי, אתה מזמין איפה לבית של הגר. בסדר, אבל לפחות לפי הרמב"ן, הוא פחות מייחס חשיבות כאן לבאר לחי רואי. והוא ידע שהאיש הזה כנראה בא לקרותם ולקרוא להם לשלום, או להכניסם אל ביתו ללון. למה רבקה תחשוב להכניסם אל ביתו, אל ביתם ללון? כי גם היא עשתה כך. זה ודאי, זה השורש המשפחתי. לפנות ערב, צריך ללון, צריך לישון, לא חס שלום, כולם פילגש בגבעה, תודה לאל. עשתה כדרך מוסר אנשים לעמוד בעצניה. ואז הרמב"ן הולך עוד שלב, היא כבר באמת מתכוננת, עוד רגע זה יהיה הערב, וכנראה כן ירדה כבר, היא נפלה מעל הגמל, היא כבר נעמדת, מוסר אנשים לעמוד בעצניה, הוא הולך כאילו צעד נוסף בדומה לרשב"ם. אז האוהל של שרה היה בבאר לחי? לא, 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 לא. האוהל האימו, שרה אימו? נכון מאוד, ואינך מצחק אחרי אימו, אתה שואל בפשטות, והיווה יצחק, האוהל השרה אימו? לעבר הפסוק אומר האוהל השרה אימו, אז איפה נגיד שתי אפשרויות בלבד? או קריית ארבע או חברון. אלה שני המקומות של האוהל
של אברהם ושרה, ולא נוכל להגיד שזה בבאר לחי. רואי, תודה על ההערה שלך. זה לא באר שבע או קריית ארבע. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה בקריית ארבע, היא חברון. אז יש לה שתי אפשרויות של האוהלים, בדיוק כך. וכאן כבר תהיה קפיצת הדרך. הכתוב לא יפרט את זה, אז, אבל זאת הערה מאוד נכונה. זהו, מעל הגמל אומר הרמב"ן, אשר היא רוכבת עליו, שוב היא תתה עצמה לצד אחד, להסב פניה ממנו, אבל בעצם בשורה הקודמת שלו, הוא בעצם כבר מכיל את העניין, עוד רגע היא יורדת, כי ברור שהוא יזמין אותם אליו הביתה, כך היא חשבה. ושוב הספורנו אומר, מה זה ההתכסות הזאת? שזה, אתם יודעים, זה הבסיס לכל ההינומה בחתונה, שדווקא החתונה והחיבור והכיסוי, אז הוא מדבר כי היא הראה מהבית. משהו בו עורר בה הכבוד שלו, הרושם שהוא עשה, והאמת שהספורנו מכין אותנו יפה מאוד לפירוש של הנציב, כבר כמעט בן דורנו, סוף המאה ה-19, הנציב מבולוז'ין, קצת קטע טיפה יותר ארוך, איך הוא מפרש את הנפילה מעל הגמל? מה הוא רוצה להציע לנו כאן? ולמה היא תתה את עצמה ותתכס? הייתי אומרת שהוא הולך צעד נוסף לספורנו, ומה הוא אומר? ותישא רבקה ותרא את יצחק, בעודו עומד ומתפלל, והיה אז כמלאך אלוקים נורא מאוד. שזה יפה, בבאר לחי רואי, לא רק המלאך שנגלה אז להגר, עכשיו יצחק עצמו הוא מעין המלאך, וכך הוא נראה לה. ותיפול מעל הגמל מרוב פחד ואימה, אמנם לא ידע ממי היא מתפחדת. הנציב מדייק את זה, למה הוא חייב להגיד לא ידע ממי היא מתפחדת? כי ראת עוד שנייה היא תשאל, את העבד, מי האיש הזה? וואי, מי האיש? הוא אדוני, הוא אדוני. אז מרוב פחד ואימה, אמנם לא ידע ממי היא מתפחדת, ואילו לא הייתה יושבת עם העבד על גמל אחד, תראו, זה מדהים איך כל פרשן מצייר את המציאות. מה עד עכשיו חשבנו שהיה באורחת הגמלים? כל אחד על הגמל שלו. כנראה שהנציב או מבעיות תקציביות כאלה או אחרות, או כנראה שצריך על ההסעה לשים כמה אנשים, לא שולחים פה מונית לכל אחד. זה לא עובד ככה. ועם רבקה בת שלוש, אז זה אפילו מסוכן, אבל בואו נלך עם אבן עזרא 16-17, יותר נוח. בכל אופן, אתם רואים מה אומר לנו הנציב. הוא כנראה מדמיין, שאילו לא הייתה יושבת עם העבד על גמל אחד, והייתה יושבת מאחוריו, עד שראתה שאחר כך האיש הולך לקראת העבד, ועומד ומדבר עמו ככל אדם, והיה דעתה מתקרר בתוך כך, עד שבהודעה אחר כך מי הוא האיש, כבר היה שר הפחד ממנה. אבל בהיותה יושבת עם העבד, ובתוך הפחד שאלה את העבד. וכאן חשוב לי ככה לחדד, במילים שלו, במה רבקה שונה משאר האימהות, לפי הנציב. מי האיש על הזה, אשר אני מתפעלת ומתפחדת ממנו, אדם מאוים ונורא, על כן, כששמעה שהוא האיש שלה, אישה, ותיקח את צעיף ותתכס, מרוב פחד ובושה, כמו שמבינה שאינה ראויה להיות לו לאישה. ומאז והלאה נקבע בליבה פחד. למה לנציב כל כך חשוב להדגיש את הפחד, את היראה, את הפער הנורא הזה שביניהם? למה? כי אין תקשורת ביניהם. דרך אגב, זה לא השיעור של היום, אני כל כך לא מסכימה לזה, אבל למה אני כן מסכימה? אני מסכימה לעובדה שבפרשת הרמייה בברכות, הפרק המזעזע הזה שהוא ממש מוקד של ספר בראשית, למה את צריכה לרמות את האיש שלך ולצפות שהבן יסבן את אבא וילבש את בגדי החמודות אשר איתך בבית? איזה מין דבר? למה שם התקשורת לא הייתה ברורה? כי התקשורת ביניהם היא דווקא על הכיפק. תזכרו רק ש... אתם זוכרים עם אבימלך, צלם פפראצ'י? בפרק הבא, והוא מטפס שם על הסולם, לוקח... מצחק את רבקה אשתו, שוב, אבל אהביה, מצחק את רבקה אשתו, זה מיוחד באבות שלנו. גם יעקב אוהב את רחל, אבל ברחל זה סיפור אחר, כי רחל זה יש שם מולאה, ואחר כך גם השפחות. אצל אברהם לא כתוב שהוא אוהב את ישרה. אולי זה הדגם היותר מוצלח, יכול להיות.
אבל לא משנה. אבל זה לא כתוב. זה פשוט לא כתוב. אצל יצחק זה כן, היה כתוב וצריך לחשוב. אצל דוד, ויצחק זה מאוד מיוחד שזה כתוב. כי ברוך השם, מה תהיה רבקה ליצחק? האישה האחת והיחידה שלו. יש יתרונות ליצחק אבינו שאין לאף אחד אחר. כמה שהכתוב ניעט יחסית את הפירוט של הכתוב עליו, יש לו יתרונות שלא היו לאף, אני תמיד קוראת לו, הרב בריח של חומש בראשית. הלב של החומש, ממש הרב בריח של חומש בראשית. כי תראו, אישה אחת, שזה האידיאל, לא נדבר על זה עכשיו, זה האידיאל, זה ברור. אישה לאיש, לא ירד מהארץ, 180 שנה. אילו מקצועות היו לו? הוא חקלאי, יש לו את הבארות אשר סיתמו מרועים, והוא קורא להם כשמות אשר קרא להם אביו, ויש לו גם בארות חדשים. עסק, סיתנה, רחובות, קיר רחיב, יש לו גם מי שלא. הוא ברית כמו אברהם אבינו, נכון, עם אבי מלך, אבל לא נסחף כמו אברהם אביו. מדוע סנאתם אותי? מה נזכרתם להגיע עכשיו? מילים כדורבנות. יצחק אבינו, איש מאוד מאוד, דווקא מאוד מעשי, אני תמיד מדמיינת אותו כמו איזה איש מבוחרון. זאת אומרת, אנשי מבוחרון הם מעין יצחק אבינו. ככה, החקלאי, הארץ ישראלי, המקיים מצוות, החקלאי, אמרתי, החקלאי, לא רק רואה הצון. והעזרה בארץ ההיא, מאה שערים ויברכהו השם. הוא היחיד שמשלב את קין והבל. בעולם הקדום הרי שני המקצועות האלה של קין והבל תמיד היו בהתנגשות ורציחות וברר ומה לא. ראינו את זה מהסיפור הקדום על קין והבל, אבל זה אלפי שנות היסטוריה. יצחק אבינו, היחיד מהאבות, שהוא גם קין וגם הבל. אתם יודעים מה? איפה קין רצח את הבל? והיה ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. ויאמר קין, כן? ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. ואיזה דגש ראינו על יצחק אבינו? והיה בדיוק כך, אני חוזרת לפסוק. ויצא יצחק לסוח בשדה. וגם כשהוא עיוור, ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. יצחק אבינו אוהב את השדה, קשור לשדה. אתם יודעים מה? אולי זה גם רמז מטרים למה הוא כל כך רוצה לברך את מי? את אסב, שאולי מזכיר לו את קין, אבל עצם זה שהוא בשדה, באותו מקום שקין רצח, מה הוא יעשה בשדה? יקים את הבית, יפגוש את אשתו, יביא אותה האוהל השרה אמו, והזכויות יחזרו פנימה. זאת אומרת, יצחק הוא המתקן הגדול של קין. הוא אבל הוא לוקח את זה כאתגר, הוא לא ברח מזה. הוא דווקא איש מאוד, תמיד עושים אותו פסיבי, לא יודעת איך שמציירים את יצחק, אני חושבת שעושים לו עוול. איש מאוד מעשי, מאוד פרקטי, מקצועות חשובים ביותר שהוא משלב ביניהם. הוא הדוגמה לנו לחקלאות הארץ ישראלית המתחדשת בדורנו על כל הענפים שלה. אז יצחק אבינו, משום מה הנציב מכניס יחסים של פחד ויראה, וזה ברור שהוא באמת רוצה להקדים את המאוחר. למה היא הייתה צריכה לרמות את האיש שלה, את אותו יצחק שהיא, הנה, פה היא רואה אותו ומתרגשת ממנו, והוא מעורר בדברים שאף אחד לא עורר בה בכל המאות קילומטרים שהיא הלכה אותה, כדי להכין אותה לו, למה הייתה צריכה לרמות אותו בסיפור ההוא. והנה אנחנו ממשיכים ומסיימים אותו, ולא הייתה עם יצחק, אני אוהב את המשפט הזה, ולא הייתה עם יצחק כמו שרה עם אברהם, ורחל עם יעקב, אשר ביות להם איזה קפידה עליהם, לא בושו לדבר רטט לפניהם. מה שאין כן רבקה. זאת אומרת, איזה דוגמאות מביא הנציב? כשלשרה יש בעיות עם אברהם, וזה דווקא ביטוי לאהבה הגדולה ולקשר המדהים ביניהם. ממש זוגיות שאנחנו מחלים לעצמנו היום בין אברהם לשרה. אז כשיש בעיות, מה היא אומרת לו? למרות שהיא, יפה, למרות שהיא זאת שיזמה את הגר, והוא יכול היה, דרך אגב, להגיד לה, סליחה, יקירתי, אהובתי, הרי את יזמת את הסיפור העצוב הזה. מכירים תשובה כזאת? לא, הוא לא אומר. הנה שפרתך בידיך, עשי לה הטוב בעינייך. הוא מחזיר את הדברים, חמסי עליך. אנוכי נתתי שפרתי בחיקיך, ותרא כי הראת, ישפוט השם ביני וביניך. והוא לא מחזיר לה, הוא לא... זאת אומרת, אבל היא אמרה דברים ברורים, ואומר הנציב, שכשיש בעיות בין בני זוג, זה טוב, זה בסדר גמור, זה לגיטימי, יש דיבור. וגם רחל, שעליה כן יהיה כתוב, ויהב את, נכון? שיעקב אוהב את רחל, בורח לי הפסוק כמו צריך, נגיד אותו. אז הפסוק אומר ככה, פרשת ויצא, ועיני להרקות ורחל תעפת, ויהב יעקב את רחל,
אבל זה לא כל כך חוכמה, כי שוב יש שם רחל ולאה, וצריך להעדיף אחת על השנייה, ויהב יעקב את רחל, ובכל זאת כשיהיה קושי, אז היא תגיד לו, הבה לבנים עם עין מתה אנוכי, ויחרף יעקב ברחל. התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פריבתן, כך עונים את המעיקות. בכל מקרה, מזה לומד הנציב שכשיש יחסים טובים, מדברים, מבררים, שואלים, ועצם העובדה שרבקה בחרה לעקוף את יצחק, מראה שמה מערכת היחסים? יראה ורטט. והרטט הזה כבר נמצא פה. וכל זה הקדמה, הנה תראו את לשונו, וכל זה הקדמה לסיפור שיבוא בפרשת תולדות, שהיו יצחק ורבקה חלוקים בדעות. הייתה ביניהם מחלוקת. מותר לזוג לחלוק. גם בחינוך ילדים, נו, מה לעשות? מכל מקום לא מצאה רבקה להעמיד את יצחק על דעתה בדברים נכוחים, כי היא יודעת האמת, כי עשיו רק צייד בפיו, יש פה עוד המשך, ואילו רבקה עם אישה, עם האיש שלה, כמו שרה ורחל עם אנשיהם, לא היה מגיע בזה האופן. אם היה לה יותר ישירות ופחות יראה, ולדעת הנציב היראה התקבעה פה, בנפילה מעל הגמל. אבל ברור השם, לא כולם סוברים כך. ובן דורו של הנציב, הרש"ר הירש, כן, בגרמניה, נותן לנו קיבול אחר. תראו איזה יופי של כיוון. בכלל, זה אתם תקראו את זה, הקילוס הנעלה ביותר שנכתב, והשורה האחרונה שלו, הקילוס הנעלה ביותר שנכתב אי פעם על כבוד האישה והצילותה. הוא כאן מכניס, זה קטע פשוט יפה, להקמת הבית, שתמיד אנחנו רואים, ויינחם יצחק אחרי אמו, אתה כרוך אחרי אמא שלך, ואתה מחפש באשתך את אמא שלך, וכל ה... כאילו, אומר על זה הרש"ר הירש, זה מקסים, זה כל כך יפה, איזה קילוס, תקראו לבד, אתם תראו את הלשון המדהימה שלו, במקום לרדת על הנקודה הזאת, להגיד איזה יופי יש בנקודה הזאת, שהוא באמת מוצא ברעייתו המיוחדת ובעלת החסד והנמרצת והעושה, וזאת שנמשכת לקדושה ולטהרה, וכל כך מתרגשת ממנה, כן, בא ורואה את ההמשך לאימא שלו, וזה לא שום דבר, הנה חמותי יושבת פה בקהל, זה, היא כמו אימא שלי, זה זכות גדולה מאוד. זה זכות גדולה מאוד, ו... אני אוהבת מאוד את המשפטים שלה, אבל מה בעצם אז הוא אומר? מה קרה בבטיפול מעל הגמל? אז הוא לא בדיוק אומר אהבה ממבט ראשון. מה שיכולנו ללמוד, גם הרב הדרי לא התנסח כך, הבת שלא יושבת כאן. אז לא בדיוק אהבה ממבט, זה לא ניסוחים שלו, אבל בכל זאת, כן, תראו את המשפט המודגש. והטיפול כביכול מעצמה, שלא מדעתה, ללא חשבון, התעורר בה רגש של הרגשה נכונה. ואני מוסיפה על זה באמת התאהבה. הוא עורר בה משהו. ודרך אגב, למי זה יקרה ממש? למי זה יקרה ממש? קרוב משפחה מאוד מאוד גדול של רבקה. ליעקב. מה הולך לקרות ליעקב? והנה, רחל ביתו באה עם הצון. מה הולך לקרות לו? הוא מתמלא בכוחות שלא יכולה להאמין שכל הרועים בכל האזור מתכנסים ביחד כדי לגולל את האבן. והוא מצליח... וואו! מה זה היה? מה זה היה? זה דבר עצום. מי עורר בו את הכוחות האלה? הרי הכוחות האלה לא היו קודם. הם היו בראותו את רחל. והנה רחל ביתו באה עם הצון. כן, זה כל כך מרגש שם, כי רואה היא. והיא כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו וצון לבן אחי אמו. ויגש יעקב, ויגל את האבן מעל פי הבאר. וישק את צון לבן אחי אמו. וישק יעקב לרחב, וישא את קולו ויבק. טוב, לא מדברים על ההוא, אבל... בעצם, הייתי אומרת, שהרש"ר הירש מלמד אותנו שלרבקה קרה משהו מאוד דומה למה שיקרה ליעקב בנה כשהוא יראה את רחל. ולמה לדבר על היראה והפחד? אולי צריך להסביר אחרת למה היא נאלצה לרמות אותו בסיפור הברכות, וזה באמת שיעור בפני עצמו, אין ספק, או קורס נתי. אז זה צריך להתעסק עם זה, אבל לפי הרש"ר הירש לא. בבטיפול מעל הגמל זה האהבה, זה הקשר, זה הרצון. זה ההשתוקקות, זה הקדושה הזאת. הקדושה הזאת של האיש המיוחד הזה ההולך לקראתם בשדה. וזאת סיבת הנפילה שלה. עכשיו, פה חייבים להכניס עוד משהו, שאצלי הוא התעורר בזכות רחל רייך. הכנסתי לכם אותו בעמוד השני, בהערת סוגריים. אולי אתם מכירים, אולי קראתם, אולי לא. אבל בזכות האישה הזאת, רחל רייך, היא מרצה גם פה, כתבה את הספר ביודעים ולא יודעים בסיפור המקראי. ביודעים ולא יודעים. ושם היא עוסקת בעניין הזה, מה הדמות יודעת, מה, כאילו, מי יודע מה יודע? למשל, כשיצחק הולך לעקד, מה הוא שואל את אבא?
היעשה לא עולה. והוא מקבל את התשובה הלא לגמרי ברורה, אלוקים יראה לו עשה לעולה, בני. אז האם הוא הבין את זה, לא הבין את זה? הוא הולך להעקד, הוא לא ידע. הנה הדמות המקראית לא יודעת את מה שאנחנו הקוראים כן יודעים. והיא מראה המון דוגמאות של מי יודע, מה יודע, איך יודע, יופי של ספר. את הקטע על רבקה אני מאוד אהבתי, אני לא מסכימה לו לחלוטין, אבל מאוד אהבתי. ואני רוצה להגיד לכם מה היא ניסתה לומר שם. רבקה באיזשהו מקום, מה היא ידעה? מה היא ידעה למי היא מיועדת? ובזכות רחל רייך התעוררתי לשים לב שיכול להיות שכשהעבד השתולל שם על הבאר כדי לתת את הצמידים ואחר כך הוא שואל אותה בת מי את ואפילו שהוא הפך את הסדר, מה יכלה אולי רבקה לחשוב? שהוא המיועד. עכשיו, זה גם יוצא מנקודת הנחה שבדיון אצל בתואל ואצל לבן ואימא שלה, האם היא הייתה שם או לא, רחל רייך חושבת שהיא לא הייתה. כי אם היא הייתה כן בדיון, כשהוא מספר בפעם הרביעית את מה שכן היה, אז מה הוא מספר שם? אדוני השביע אותי, שבני אל תשב שם, והתפללתי ועשיתי כך ועשיתי אחרת. והוא הרי סיפר שהוא הולך להביא אישה לבן אדונו. כך שאם היא הייתה נוכחת שם, היא לא הייתה יכולה לחשוב שזה הוא. אבל איך אפשר לחזק את העובדה שהיא לא הייתה נוכחת שם? נקרא לנערה ונשאלה את פיה. אז אולי היא באמת לא הייתה שם. נוהלה השיחה כשהיא לא הייתה? ואז מנסה רחל רייך להציע שבאמת על הבאר נפגשו הזוגות עצמם. תחשבו באמת על רחל ועל יעקב, על משה עם בנות יתרו וציפורה שתהיה אשתו. הבאר, מקום המפגש. אז באיזשהו מקום יכלה אולי, טוב, כל אחד יחשוב על הפערי גיל, מישהו עוד פעם יזרוק פה שלוש, בין כמה היה עבד. אבל האם היא חשבה שזה היה אליעזר? האם היה לה בסיס? ואז שכשהיא מתקרבת באר לחי רואי, והאיש הזה הולך לקראתם, ואולי נמשיך את הרמב"ן שאמר שבאו לה, אם יש שזה הולך דווקא לקראתם, ואולי בצורה יותר נמרצת, עם הרושם העצום הזה, משהו כאן לא מסתדר לה למה שהיא חשבה. אז האם זה ההלם שלה? האם זה סוג העקדה, מחאות כפולות שלה? היא נופלת מעל הגמל? האם זה חלק מההלם קרב שלה? כך מציעה רחל רייך, כל אחד יוכל לקרוא את זה, זה בעמוד הזה וסביבו. תשמעו, האמת היא שגם בזכות הבנות שלנו באולפנה באופרה, שהם יצאו לגשר בזכות אחת המורות של הבית ספר הכללי, הגעתי לדרשה הדי מזעזעת של הילקוט שימוני. תסתכלו בעמוד השני, שזה גם יכול להסתדר עם הכיוון של רחל רייך. בשתי שעות ביום יצאו מחרן וקפצה הארץ לפניהם, ויצא יצחק לסוח בשדה. מהיכן יצא, שואל שם הילקוט שימוני, מדרש מאוחר במאה ה-13, לא ברור המקורות, לא משנה. מהיכן יצא? מגן עדן. יצחק יוצא מגן עדן, יצחק יוצא מארץ המוריה, יצחק יוצא מהעקדה, מגן, הוא בעולם מנותק. וטיפול מעל הגמל, לפי שראתה ברוח הקודש, שעתיד לצאת ממנו או מהם, עשיו הרשע, נזדעזעה ונעשית מוקת עץ. ויצא ממנה דם בתולים. בא יצחק עליה ולא מצא לה בתולים, חשדה מאליעזר. עכשיו, לא הבאתי את רחל רייך, אתם רואים? זה הבנות שלנו חזרו מזועזעות עם הבנות שאיתם הם נפגשו, ובאמת זה נכון, אנחנו על הכיוון הקלאסי באולפנה לא לימדנו את זה, לא הכרנו את זה, זה גם לא מופיע באתר, אבל לא משנה, חיפשתי וכן מצאתי את מה שהמורה שלהם הביאה. והנה אנחנו רואים זה מול העיניים. ואז הוא שואל אותה, אמר לה, בתולותייך היכן הן? אמרה לו, כשנפלתי מן הגמל, והנה פתאום חשיבות לנפילה מהגמל, כשנפלתי מן הגמל נעשיתי מוקת עץ. אמר לה, שקר את מדברת, אלא אליעזר פגע בך. מזעזע, לא? יצחק חושד ברבקה, והאמת היא שזה מאוד מתבקש בעולם הקדום, אולי לא רק בעולם הקדום, אבל בעולם הקדום נשלח העבד, המכובד ביותר, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו, להביא את האישה לבן אדונו,
מי יודע מה יחשוב העבד בדרך, ומה הוא יעשה בדרך, ומה יהיה בדרך? מה? והנערה, איש לא ידעה. אלא אליעזר פגע בך. כן, על העניין הזה של... ונשבעה לו שלא נגע בה. הלכו ומצאו העץ סבוע דם, מיד ידע יצחק שהיא טהורה. שזה דבר מדהים, כי שוב, בעולם הקדום שהוא יאמין לה, ולא... לא שום איזושהי סצנה וגירושים ומישהי אחרת ואלטרנטיבה, אבל היה כאן חשד. תחשבו מה הקדוש ברוך הוא מוכן לעשות בשביל פרשת סוטה, שכדי שאיש לא יחשוד באשתו ולעזור לגברים לא להיות קנאים כל כך, כך אומרת אמונה אלון. אז מה הקדוש ברוך הוא לא מוכן לעשות ולמחוק שמו מן המים, והעיקר להשכין שלום בית? וכאן יצחק חשד. וואו, לא חשבנו על זה עד היום. יצחק חשד ברבקה, מה, ואתם רואים את הניסוחים פה? ואם אין לך דם בתולים, אז באיזשהו מקום חשדה מאליעזר. מה זה יכול להיות? נפלתי מהגמל, ואז עשיתי מוקת עץ, קרה לי איזשהו משהו, ולכן בתולי אינם. שקר את מדברת. והם חזרו לאותו מקום, ליד באר לחי רואי, העץ סבוע דם, מיד ידע יצחק שהיא טהורה. מדהים הכיוון הזה, החשד הזה שיכול היה להיות, והאם רבקה באמת חשבה, שאליעזר הוא המיועד לה, האיש הזה הוא המיועד לה, והיא בהלם קרב כשזה יצחק. אז הנה לכם כיוון לא שגרתי שקיים פה, אבל אני ודאי לא מזדהה איתו, רוצה לחזור לשיטת חז"ל שאני אוהבת אותה. אתם יודעים, ככה זה, איזה כיף, אתה בוחר מה שאתה אוהב, זה יתרון עצום. איזה כיף שיש הרבה כיוונים, אתה יכול... אז לעניות דעתי היא כן נמצאה שם, ובדיון עליה היא המרכזית. אין סיבה לחשוב שאימא שלה יושבת שם והיא לא יושבת שם, אבל אני לא יכולה לחתום על זה. חוץ מאשר הווה אמינה, אני לא יכולה לחתום על זה. אבל הוא מספר עליה ולכבודה ואת כל הסיפור כשהוא היה שם. היא שומעת את שם השם השגור בפיו. כל הזמן, כל משפט שני הוא אומר, מאים השם, מאים השם, מאים השם, עד כדי כך שאפילו לבן ובתואל בפסוק נון אומרים, ויען לבן ובתואל, ויאמרו, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר עליך רע או טוב. הם הבינו שזאת השפה של העבד האיש, והכל בשם השם, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר עליך רע או טוב. הנה רבקה לפניך, מה אתם שומעים בהנה רבקה לפניך? בחדר השני? באוהל הסמוך? פה, היא יושבת איתנו. הנה רבקה לפניך, כך ולך, ותהי אישה לבין אדוניך, כאשר דיבר השם. הם יודעים יפה, זה מה שמדבר אליו. והיא כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, והשתחו ארצה להשם, כל משפט שני. וכשאני שואל את עצמי, למה רבקה נמשכה? אם לא לוישתחו להשם, ולהודיה לקדוש ברוך הוא, ושם שמיים ששגור בפיו, זאת רבקה. הרבני שפירא מדברים, רבקה והברכה. זה לא רק להבריך את הגמלים והקשר של... זה יש כאן לשון נופל הלשון, זה לא אותו שורש. זה לשון נופל הלשון של רבקה ושאיפת הברכה. בכל אופן, וישתחו ארצה להשם, ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, ויתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. היא נמצאת שם, היא נמצאת שם. ויאכלו וישתו הוא ואנשים אשר עמו, וילינו ויקומו בבוקר. עכשיו זה הגיוני שצריכים לקרוא לו עוד פעם, למה? למה? כי כל אחד הלך לישון, וילינו ויקומו בבוקר, ויאמר, יופי, שלחוני לאדוני. צריכים לצאת לדרך. ויאמר, אחיה ואמה, ואבא, מה קרה לו? מת, רש"י מביא במקום כדי שלא יוכל להתנגד, שההתנגדות תהיה נמוכה יותר. דרך אגב, שימו לב להסכמים, הסכמים, פלסטינאים, עניינים. הרי לילה קודם סגרו חוזה, מהשם יצא הדבר. קיבלו את הכסף, את המתנות, לאחיה, ואלה, הוא חילק מה שהוא חילק, ובבוקר שלחוני לאדוני, אני רוצה לצאת. ויאמר אחיה ואמה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור, אחר תלך. מה זה? הם רוצים לקיים את ההסכם שהם חתמו עליו. לא, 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 לא. ועכשיו נעשו פמיניסטים, כי הם לא פמיניסטים מראש. ממש לא. ויאמר עליהם, אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ואלך לאדוני. חבר'ה, זה לא יכול להיות. מה? סגרנו אתמול בערב. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. בוקר טוב, חבר'ה. אם כל כך חשוב שהנערה, מה הבחורה חושבת, מה דעתה של הבחורה, אז אולי נשאל אותה את זה בשלב א', בסבב הראשון. מה פתאום לשאול אותה עכשיו, כשמה ברור לנו שהם רוצים? להתנגד, כי עובדה שהם מתנגדים. הוא צריך להגיד, אל תאחרו אותי. אחרי שהוא כבר נתן את כל המתנות, כן, נתן את כל המתנות, יאללה, כבר לא מעניין אותם כלום. שירות לאומי, מחוץ לבית, רחוק.
חוץ לארץ שנה שנייה, לא שנה ראשונה. אז... והלכה לאדוני. כן, אני מושפעת, נכון, זה העולם שלי. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה, בוקר טוב. ויקראו לרבקה ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה, ועכשיו ההפתעה. כשהם שאלו את הנערה, בין אם היא בת 3, בין אם היא בת 16-17, מה הם באמת חשבו שהיא תענה? כשכל המתנות בידיים שלהם, הדרך רחוקה, מה הם חשבו שהיא תענה? ברור שלא. אמא, וקרוב לצלחת, אלך. רבקה, איזה אסרטיבית, אלך. כן, היא רוצה ללכת. משהו באיש הזה, באיך שהוא מדבר, באיך שהוא מתנהג, בשם שמיים השגור על פיו, אותה זה מושך. ואני יודעת, היא כן שמעה למי היא הולכת, והיא לא בהלם קרב שרחל רייך מנסה להציע, אפילו לא הדרשה הזאת בהלקות שימוני. ונשאלה את פיה, והיקראו לרבקה, ואלך, ואז הם מברכים אותה, ועכשיו בואו רק נסגור לעצמנו, למה באמת לא מופיע השם של האיש הזה בכל הפרשה? אותה יפה שיחתם של עבדי אבות שהתורה תפרט יותר מתורתם של בנים. למה באמת השם שלו לא כתוב ורשי צריך להגיד את זה? ומיתוס צריך, כאילו יש לנו איזושהי מסורת כזאת, למה? תראו, זה המקור האחרון בדף, תראו את המקור האחרון, ששם גם הבאתי את הבראשית רבה על יפה שיחתם של עבדי אבות, מתורתם של בנים. אז על הפסוק, יש, בפרק עבד דלת, יש פסוק שחוזר פעמיים בניקוד שונה, מדהים, בניקוד שונה. פעם אחת בכב דלת פסוק ה', כשאברהם משביע את עבדו, הוא אומר לו, בפסוק ה', ויאמר אליי העבד, אולי, ואז זה כתוב אולי בשורוק. בשורוק, כן, כן, עם הוו, בדיוק. עם השורוק, עם הוו. אולי לא תובע אישה ללכת אחרי אל הארץ הזאת. היישב השיב את בנך אל הארץ הזאת שרצאת משם? ויאמר אליו אברהם, אישה מלכה פן תשיב את בני שמה. לא. אתה אותו לא מוציא מהארץ. לשום סיבה אין מסע לחוץ לארץ, לא רוצה את הדבר הזה. אפילו לא בשביל לשאת אישה. לא. אז תחזור ככה. כשהוא מספר להם את זה, תראו, כשהוא מספר להם את זה, פסוק למתת. בדיוק. ואומר אל אדוני, אולי, ועכשיו זה באמת רק השלוש נקודות, השורוק הזה, אולי לא תלך האישה אחריי. אנחנו לא מייחסים לזה שום משמעות. חז"ל בבראשית רבה ייחסו לזה משמעות. האם אפשר גם לקרוא את המילה אחרת כשאומר אותה העבד, האיש מול אנשי חרן? ואז תראו את הדרשה שנמצאת לנו, רש"י מביא אותה. אולי לא תלך האישה, אליי כתיב. אליי כתיב, כי הרי אין את הוו. אליי כתיב. מוסיפים חז"ל ואומרים, בת הייתה לו לאליעזר, והיה מחזר למצוא עילה שיאמר לו אברהם לפנות אליו להשיאו ביתו. אמר לו אברהם, בני ברוך ואתה ארור. זקן ביתו, המושל בכל אשר לו. הנה תראו את חנה, היא עושה ככה. מה? איך אפשר להבין את זה? מה זה? זה אתה אומר לאיש בדרגה הכי גבוהה שאתה כבר אמרת עליו, אתם זוכרים שם בפרק תתוו, שהשם אומר לו עם ההבטחה שם עוד לפני ברית בין הבתרים? לפני ברית בין הבתרים. השם מה תיתן לי ואנוכי הולך הרי ובן משק ביתי הוא? דמשק, אליעזר, דולה ומשקה מתורתו של אברהם, הן לי לא נתת זרע והנה בן ביתי יורש אותי. זה בן ביתך שהוא פוטנציאל ירושה. ועכשיו בשיח ביניכם, שוב במדרש, במדרש, מה אתה אומר לו? בת הייתה לו לאליעזר. עכשיו זה לא בכל המדרש של אברהם אבינו. עכשיו זה בת הייתה לו לאליעזר. מה רצה אליעזר שהוא ראש ישיבת ההסדר של אברהם אבינו? למה אני אומרת ראש ישיבת ההסדר? כי כנראה 318 חניכה ולידי ביתו, שוב רשי אומר שם זה אליעזר שעשה את המלחמה למען לוט. בסדר? ראש ישיבה כזה דולה ומשקה מתורתו של אברהם ונלחם את מלחמותיו. האיש הכי נאמן בבית שלך. אז יש לו בת, רוצה להתחתן עם יצחק, הם כל כך יפה. אין ארור מדבק בברוך? אין ארור, זו תשובה מאוד קשה, ולמה? כי מי היה דמשק אליעזר? האם הוא כנעני? ומה לעשות שבכנען אני יכול להעלות אותך לדרגה הכי גבוהה אצלי בבית? אבל הכנעני זה הכנעני, והכנעני מאז היציאה מהטבע, ארור יהיה כנען, עבד עבדים יהיה למו. אז בדרגה הגבוהה אני מעלה אותך כמה שיותר גבוה, אבל לא בנישואי המשפחה. לא בהקמת עם ישראל,
ואני סומך עליך ואני מאמין בך. ואולי יש גם תשובות אחרות, אולי ארור זה רק הטרנספורמטור, ויען הנובע, אין ארור מדבק וברוך, לא יודעת מה להגיד לכם, צריך לחשוב על זה עוד. אבל מה מדהים עם האיש הזה, שקיבל תשובה נורא לא נעימה, כל אחד מאיתנו היה נורא נפגע, מקפל את הזנב ובעצם מה? עושה את השליחות, אבל איך? בטורים הכי נמוכים. ואפשר בפירוש היה לחזור חזרה, רק את בני לא תשב שמה. ואיך עשה אליעזר את השליחות? בהתלהבות, במעל ומעבר, בהשתדלות של ממש הקרבה, עם שינויי דברים, והעיקר להצליח בשליחותו, כשזה על חשבונו האישי. את מי הוא מחק לגמרי? את עצמו. פלא ששמו לא מופיע. הרי אין אליעזר. אין אליעזר, ודווקא הדרשה הזאת מראה שלא היה מה לחשוד באליעזר. ולרגע רבקה לא חשבה על אליעזר, או יכלה לחשוב גבר על הבאר וזה, אבל לא, כי כל הזמן כל כולו היה למען, כל כולו היה בשביל, מזכיר מאוד את רות לנעמי, כן, הכל כולו בשביל, זה היפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים, ורבקה לא התבלבלה מהבחינה הזאת. הוא אדוני, כשהיא אומרת לו, מי האיש ההולך בשדה לקראתנו? כשהיא נופלת מעל הגמל, בהתרגשות האדירה, בהשתוקקות לאיש המיוחד הזה, שהוא מקור הברכה, שהוא המשך הברכה, אז הוא אומר לה, הוא אדוני, זה הבחור שאני מספר לך עליו כל הדרך, אין מישהו מוצלח יותר, זה הטוב מכולן. אז עד כאן לבטיפול מעל הגמל, אין לי עוד דקה לשתי משהו, אז אנחנו מסיימים פה, כל טוב.